הרבה ניסים חוללנו. את חוללת בנס גדול זה. אבל בשביל זה לא דרוש כל מפעל ההתיישבות שלך. אל תהיה ציני סלים, הארץ פרחרת מאז מפעל ההתיישבות שלנו. גם אתם נהנים. כשאנשי חדר ייבשו את הביצות, סכנת המלאריה נעלמה גם מהכפרים הסמוכים. זה נכון, וגם הג'מוס שחי בביצות ופרנס אותם. אבל בסדר, בואי נדבר על ייבוש הביצות בחדרה. מי ייבש לכם אותם? את יודעת במקרה? 300 פועלים מצריים. המהנדסים שלכם גומרים למפות את השטח, ויש בעיה. מי ייבש לנו את הביצות? לא המתיישבים, חלילה. הידיים היהודיות שלהם מעודנות מדי בשבילכם. אנשי הכפרים הסמוכים? הם לא כל כך נלהבים ממפעל הייבוש. פרימיטיביים, לא יודעים מה טוב להם. אז מה רצה הגורל? החברה הבלגית שבנתה את מסילת הברזל מיפו לירושלים הביאה 50 פועלים מצרים, וכשנגמר הפרויקט הם נשארים בלי עבודה. אז מגיעים אליהם המהנדסים מחדרה עם תעסוקה חדשה, ייבוש ביצות, היסטוריה. ומכיוון ש-50 פועלים אינם מספיקים למפעל הענק של ההתיישבות העברית, נוסע האדון המהנדס למצרים ומביא משם עוד 250 פועלים, וגם 32 פועלים אנגלים, שאחד מהם דרך אגב הוא בשביל בית חולים שדה, כי אנחנו כבר רואים את הנולד. וככה בכוחות משותפים סופית התגברנו על הביצות והמלאריה, ומי שמבקש את זאת בשטח יבוא לכפר שכי מול חדר וימצא שם 100 קברים של פועלים מצריים, זכר לשיתוף הגורל בין עמי האזור. זהו? אנחנו רק הורגים אתכם? ומחלים אתכם? לא, סופי, לפעמים אתם סתם מנפנפים אותנו, כמו שנפנפתם במטולה את העיקרים הדרוזים שישבו על האדמה כמה מאות שנים. די, סלים, אתה מייאש אותי. מה יהיה איתנו? נהיה ביחד, סופי. אין מפלט. שני יתומים. אתם הבאתם את היתמות הפלסטינית. אתה תתרחק ממנה, שמעת? אבא, יוסף. אנחנו לא רוצים זוגות של יתומים. אבא. לא בשביל זה הקמנו פה ישו. יוסף! כל הכבוד, אדון פיינברג! מה, לא דרמה צרפתית? כמו בספרים! גם אצל הכובש הכי נאור, האקדח הזה חיכה בסנטלט, מהמערכה הראשונה. ועכשיו, מגיע לו לראות. או שאולי הוא כבר ירד? אז תגיד לי בבקשה, אדון פיינברג, בשביל מה כן באתם מנה? אני מה תתגרה בו! לחיות חלום! או חלומות, הכל מותר! בובות של תיאטרון עם אקדחים לעץ. לא! דומה, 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 דומ